שלום, שמי ליאור, ובסרטון הדרכה זה אנחנו הולכים ללמוד על מפות אופליין, כיצד ניתן להוריד מפות מגוגל מפס אל הטלפון שלכם, כך שבמידה ואתם נמצאים במקום בלי אינטרנט, עדיין תוכלו להשתמש במפות של גוגל מפס. את גוגל מפס אני מניח שכולכם מכירים, אני גם משוכנע שהרבה מאוד משתמשים בו, גם בארץ, אבל בעיקר בחול. הוא עוזר מאוד גם לבנות מפה אישית וגם להתמצא באתרים, להגיע מנקודה לנקודה, ניתן לנווט רגלית. באמת כלי מדהים, אבל מה קורה כשאתם מגיעים למקום מסוים ואין לכם אינטרנט ואתם זקוקים למפה? אז זה מה שאנחנו הולכים ללמוד היום, כיצד ניתן להוריד מפה אל הטלפון שלכם, ואז אתם לא תלויים באינטרנט למעשה. אתם יכולים להיכנס אל המפה ולהשתמש במפה, מה שנקרא מפות אופליין. אנחנו הולכים ללמוד לעשות את זה בשתי דרכים. א', מפה רגילה. ברגע שתרצו להוריד מפה של אזור מסוים, אז אנחנו נראה איך ניתן לעשות את זה בקלות. והמפה השנייה היא מתוך מפה שמורה. זאת אומרת, מפות שאתם בניתם ב-MyMaps. מי שלא ראה את הסרטון הקודם, כיצד ניתן לבנות מפה אישית, יכול עכשיו ברגע זה להיכנס אל הקישור שמופיע בחלק העליון של המסך, כיצד ניתן לבנות מפה אישית באמצעות גוגל מפס. אז גם נלמד איך ניתן להוריד את המפה האישית שבניתם כמפת אופליין. אוקיי, אז בואו נתחיל בשיטה הראשונה, פשוט מפה של אזור. אז כדי להוריד מפה של אזור, מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לרשום את האזור. בואו סתם לצורך העניין, אנחנו כאן עכשיו נרשום כיכר רבין. כיכר רבין. הנה, קפצתי כיכר רבין. אוקיי, אז הוא מצא לי את כיכר רבין בתל אביב, ליד אבן גבירול. ונניח אני עכשיו רוצה להוריד את האזור הזה של מרכז תל אביב כמפת אופליין. אז מה אני עושה? שימו לב. אני פשוט לוחץ על המקום שהוא מצא, אל כיכר רבין, ואז אני לוחץ כאן על השלוש נקודות. ברגע שאני לוחץ על השלוש נקודות, כל מה שנותר לי לעשות זה הורדת מפה אופליין, האפשרות האמצעית. שימו לב שכדאי מאוד להיות עם וי-פיי, כי אז המפה תרד הרבה יותר מהר, וגם יחסוך לכם את חבילה. הגענו למסך הזה, אז אנחנו יכולים לראות כאן שיש לנו אפשרות לבחור את הרדיוס, אם אנחנו רוצים רדיוס גדול יותר, או רדיוס קטן יותר. מה שכן, ברגע שנבחר רדיוס יותר, ככל שנבחר רדיוס יותר גדול, אנחנו נראה כאן שגודל המפה יהיה גדול יותר כמובן. אז אנחנו עכשיו נקטין ממש למינימום. אנחנו עכשיו נמצאים על 40 מגה, שזה מספיק לנו. אם אני אתרחק עוד יותר, אז ניתן לראות שזה למשל ייתן לי 75 מגה. ונגיד אני מעוניין רק במרכז תל אביב. אז ממש האזור של כיכר רבין שמסוים, הוא מסמן לי גם את הבית שלי, אבל נגיד אני מעוניין ככה, נגיד של מרכז תל אביב, וכל מה שנותר לי לעשות, אחרי שבחרתי את האזור זה, ללחוץ על ההורדה. והוא כותב לנו, ההורדה התחילה ותמשיך להתבצע, אז עכשיו אנחנו נמתין שההורדה תסתיים. בינתיים, עד שההורדה תסתיים, בואו נעבור לשיטה השנייה. והשיטה השנייה היא של מפה שמורה. אז איך אנחנו מגיעים למפה השמורה שלנו? יש לנו כאן כפתור שנקרא שמורים. אנחנו לוחצים על זה. ואז אנחנו גוללים למטה אל מפות. נכנסים אל מפות. וכאן אפשר לראות את כל המפות שאני בניתי לעצמי ב-MyMaps. אז יש כאן הרבה מאוד מפות, בעיקר טיולי בחול, שהיינו באיטליה ושהיינו בפריז, לא ניכנס ללונדון, שכבר בניתי מפה, אבל עדיין לא יצא לי להיות שם, אז הנה, בניתי כבר מפה עם כל האטרקציות,
מקווה שהקורונה תסתיים במהרה ונוכל לטוס. אז יש לי כאן מפה עם כל האטרקציות שבניתי ללונדון. ונניח שאני רוצה גם את המפה הזו להוריד אופליין, כי אני לא יודע אם בלונדון יהיה לי אינטרנט או לא יהיה לי אינטרנט. שימו לב מה אנחנו עושים. כל מה שנותר לעשות אחרי שאנחנו בחרנו את המפה, זה לרשום כאן בחלון החיפוש את המילה, נעבור לאנגליש, את המילים OK Maps. OK Maps. וללחוץ על חיפוש. ברגע שנלחץ על חיפוש, הגענו למעשה לאותו חלון שבו היינו קודם. גם כאן, כרגע הוא מאפשר לי לבחור את כל לונדון בגודל של 125 מגה-בייט. אנחנו נקטין את זה טיפה כדי, לצורך הדוגמה, שנרד לגודל נורמלי. אז הנה אנחנו בוחרים כאן ממש את מרכז לונדון, וזה בגודל של 105 מגה. שימו לב שהוא כותב לכם שזה יתפוס 105 מגה משטח האחסון הפנוי, אז ודאו שאכן יש לכם שטח פנוי מתאים. וכל מה שנותר לנו לעשות זה ללחוץ על הורדה, כמו שעשינו בפעם הקודמת. אוקיי, אז עכשיו הורדנו שתי מפות אופליין. אחת של לונדון והשנייה של תל אביב. אז עכשיו בואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות כדי להגיע למפות שלנו. אנחנו חוזרים אחורה וניכנס עוד פעם אל גוגל מפס מההתחלה. המפה של לונדון עדיין יורדת מן הסתם. כל מה שהם עכשיו צריכים לעשות, אחרי בואו נחזור לתל אביב, מרכז ישראל, הנה אליי הביתה, מלונדון ישירות לרמת גן. אז כל מה שאתם צריכים לעשות כדי להוריד את המפות, למעשה להשתמש במפות שהורדתם אופליין, זה ללחוץ על האייקון שלכם, שאתם מחוברים איתו אל החשבון. ברגע שאתם לוחצים על התמונה שלכם, והגעתם אל החשבון גוגל שלכם, יש לכם כאן משהו שנקרא מפות אופליין. אז כל מה שנותר לכם לעשות זה ללחוץ על מפות אופליין, וכבר אנחנו יכולים לראות שתל אביב ירד, המפה של תל אביב כבר ירדה, המפה של לונדון נמצאת כרגע על 76%, אז זה עדיין לא ירדה. אז בינתיים נתכנס, זה כבר על 98%, 99% ו100%. כרגע יש לנו שתי מפות אופליין שהורדנו, של תל אביב ושל לונדון. אז כל מה שנותר לנו לעשות זה פשוט להיכנס למפה של תל אביב. שימו לב שהוא כותב לנו שהמפה הזו היא מפה ללא עדכון. התוקף שלה יפוג ב-30 בינואר 2023, שזה אומר למעשה עוד שנה מהיום. היא מפה ללא עדכון. ועכשיו אני יכול למעשה להשתמש במפה הזו גם כשאני לא מחובר לאינטרנט. כנ"ל בלונדון, פשוט להיכנס אל המפה של לונדון, אותו דבר, 30 בינואר 23, היום 30 בינואר 22, זה לשנה בדיוק. וגם למפה של לונדון אני פשוט יכול להיכנס אל אותו מפה ששמרנו, אבל אני עכשיו נמצא באופליין, אני לא נמצא באונליין. ואיך אנחנו מוחקים את המפות? פשוט מאוד, נכנסים למפות אופליין, הם תופסים הרבה מאוד מקום, לוחצים על השלוש נקודות, על לונדון, וכל מה שיש לנו לעשות זה ללחוץ על מחיקה. למחוק את המפה הזו, כן, כנ"ל, לגבי תל אביב, יש לכם אפשרות גם לעשות עדכון או שינוי שם, אבל אנחנו מעוניינים למחוק, ומחקנו את המפות אופליין שלנו. זה הכל, זו השיטה, כך ניתן בקלות להוריד מפות אופליין שמאוד מאוד יעזרו לכם, בעיקר במקומות שאתם נמצאים בהם ללא אינטרנט. אז אני בטוח שהכלי הזה יעזור לכם מאוד. אז תודה רבה לכם על הצפייה. ביי ביי.